תראי את זה, מיטל. לא את? קודם כל, אני אשת עסקים מצליחה. מ-84 אני בענף האופנה. ובשילוב, רואי נכנס כאילו לחיים מבחינת המוזיקה, בשנתיים וחצי האחרונות, יותר מסיבי. תקלי, מיטל. רואי הוא סוג של עסק, במקום שמנהל חיצוני ישקיע בו, אז אנחנו כמשפחה משקיעים בו. תשמעי, הצליח לך. החיים שלי, הילד הזה. לא, אתם לא מבינים איזה מהמם היה. מפגרת? למה את לא פותחת לי? סמצור. איפה? אוי, סליחה. לא אומרים דברים כאלה. יואלה. לא אומרים את האמת. לא, יואו. זה משהו צבעוני. איך זה יצטלם לפי דעתך, תראי? זה גם יפה, זה נראה לי מצטלם טוב. אני אצלם אותך תמונה אחת בפייסבוק. אחת לפייסבוק. אוי, תיישב. שעוד. אה, יפה שלי את. סתומה. אני דוגמנית הבית שלך. אם הסוכן שלי היה יודע מה אני עושה בשביל מיכאלה... הוא היה מעיף אותה מ... תסתכלי את הגב. אורנה, ב-29 לחודש יש לנו זאפה לרועי, ארקדי מארח אותו בזאפה תל אביב. איפה את ב-29? אולי תבואי איתי. יש מצב. יש מצב? כן. אני בגיל 16 הורדתי שפן, הילד מופיע בזאפה. כן. גם היום מתחילים הרבה יותר מוקדם. לא צריך להגיע ללהקה צבאית כדי להצליח. הוא יכול קודם לשאול את מיכאלה, ואז הוא יצליח. כן, זהו, זה אימא שלו, קוראים לה איך? איך קוראים לה? איך קוראים לה? לא משנה איך קוראים לה, היא באה. היא באה. איך קוראים לה? לא, תגידי איך קוראים לה. מיכאלה. מיכאלה המלכה. אין, את יכולה הכל לעשות. הכל. מיני ילד בזבוז, שתובנת בבגדים. גם אם אני לא הייתי שם, זה הייעוד שלו. ברור, אבל זה לא בגיל 16 היה לו אלבום עם ארקדי דוכין, ולא בגיל 16 היה מופיע בזאפה. נכון. ולא בגיל 16 אימא שלו הייתה חופרת לכל בן אדם שמגיע, שיש את רועי סנדלר. נכון. אז זה, בו זה מתחיל ובו זה נגמר. הם לא יודעים את הכוח שלי, את יודעת. אבל עכשיו יש תוכנית טלוויזיה. כן. עם ישראל יכיר אותך, ואז יגידו, מי זאת זאתי שליד מיכאלה סנדלר? אה, אורנה. אוקיי.